יש לנו הודעה דרמטית לגבי behind the back cheese. אם אני נראית לכם מוזר, זה בגלל שהרגע ציימתי סרטון לפורים. אתם לא תבינו מה זה כרגע, אבל לא משנה. אז כבר השארתי את העדשות, שמתי עדשות בצבע שחור, אז השארתי אותם בעיניים. אני ממשיכה מפה לאסוף את ליה, אני לוקחת אותה לרופא שיניים, הם צריכים למרוח לה איזה משהו על השיניים, לא כל כך הבנתי מה זה. יש היום מפגש של קהילת היוצרים של יוטיוב בישראל היום, זה משהו שככה קורה נראה לי פעמיים שלוש בשנה, ואני לא הייתי במפגש כזה שנים. מהרבה סיבות. קודם כל, הפסקתי ללכת באיזשהו שלב לפני המון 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 שנים, כי תמיד הרגשתי שאני כזה לא מוצאת את עצמי באירועים האלה, וש... לא יודעת, כאילו תמיד מצאתי את עצמי כזה נבוכה ולא... לא יודעת, לא מוצאת את עצמי. כאילו, socially awkward כזה. אז כזה הפסקתי ללכת, ואז היה קורונה, אז כאילו כמה שנים לא היה בכלל את הדבר הזה. ואז אני כאילו עזבתי את יוטיוב, אז הפסיקו להזמין אותי, ועכשיו חזרתי ליוטיוב, אז הזמינו אותי, ואמרתי, יאללה, הרבה זמן לא הייתי, ואין לי מושג, האמת, אין לי מושג היום מי יוצר היום עדיין ביוטיוב, כי אני לא ממש צורכת תוכן בעברית ביוטיוב, אני יודעת זה נשמע נורא, אבל אף פעם לא ממש צרכתי יותר מדי תוכן ביוטיוב. אני מרגישה ש... כאילו יכול להיות שמה שאני אומרת עכשיו זה שטויות לגמרי, אבל בגדול אני חושבת, אני מרגישה שבאופן כללי, כאילו, חוץ מהערוץ שלי, ובטח, בטוח יש עוד כמה ערוצים שפונים לקהל קצת יותר מגוון, או... כן, אני אגיד מגוון אולי זה המילה, למרות שכביכול... זמן אני... מאורך בפקק, 20 דקות. תודה רבה. איזה כיף, 20 דקות בפקק. קיצור, יש לנו הרבה זמן לדבר. כאילו, על פניו, הקהל שלי הוא לא כזה מגוון, כי זה קהל יחסית נשי, אבל לא רק. אבל מבחינת גילאים, שכבת גילאים, אני חושבת שהקהל שלי מאוד מאוד מגוון, כי יש לי עוקבות, אתם, כמו שאתם יודעות, ממש מגיל, אני חושבת שהצעירות ביותר זה כזה 9, 10, 11. עד, כאילו, הרוב המוחלט, כאילו, ממש הרוב שעוקב אחריי זה כזה מגיל 20 עד 40. אבל מן הסתם גם יש לי קהל שעוקב אחריי שהם גם מעבר לגיל 40, ואני רואה את התגובות ואת הכל, כאילו, אני לא מש... אני אפילו לא מדברת עכשיו על אנליטיקס ודמוגרפיה שאני רואה, אני ממש רואה את האנשים שבאים לפופ-אפ, אני רואה אנשים שקונים מהמותג שלי, אני רואה את ה... שזה, אגב, יש לי לפי פירוט כרטיסי אשראי, כאילו, מאיפה הם באים גם בארץ. ואני מרגישה שאין הרבה תוכן בדיוק לדמוגרפיה הזאת, כאילו, ביוטיוב ישראל. יש המון, המון, המון תוכן לקהל צעיר ביוטיוב. אני חושבת שהיום, כאילו לא שאני רוצה לשים פה איזשהו עניין מגדרי, כן? כי כולם יכולים ליהנות מכל מיני סוגי תוכן, אבל אני חושבת שאם כבר היום יש יותר תוכן כביכול לבנים ביוטיוב, כי יש המון המון גיימינג, שוב, אני לא רוצה לשים כאילו מגדרי, כי מן הסתם גם בנות אוהבות גיימינג, אבל יש כאילו המון כזה ערוצים של אתגרים וצחוקים וגיימינג ודברים כאלה, וואו, ממש לא רואים אותי בגלל השמש, שזה נוטה להיות יותר צעיר מן הסתם, התוכן הזה, ואני לא ממש רואה, ומן הסתם גם יש ערוצים שממש פונים לתוכן סופר בוגר, שאם זה תוכן כלכלי או סקירות על טכנולוגיה או דברים כאלה. ואני מרגישה שאין עוד הרבה ערוצים כמו שלי, שהם די מגוון, כאילו שהערוץ שלי די מגוון מבחינת הקהל. יכול להיות שאני טועה, ואם אני טועה אני אשמח, תגידו לי פה בתגובות, אחרי איזה ערוצים אתם ממליצים לי לעקוב. לא, זה אמיתי עכשיו, שכאילו את כל החפירה שעכשיו עשיתי, בזמן שאני יושבת בפקק, המצלמה לא הייתה דלוקה. יואו.
אני לא מאמינה. חפרתי לכם עכשיו, אני לא צוחקת, 20 דקות. 20 דקות של חפירה ולא ציימתי את זה. יש לכם מזל, אתם מקבלים עכשיו גרסה מתומצתת. הנה אור. אור אמר לי שאני צריכה לזכות בלד ואז להביא לו את זה. נכון, בבקשה. ואז הבנתי שזה שווה, אז אם אני אסכן, לא מביאה לו. אז, היי חברים, הוא חייב אלפוק שלי, לא רוצה להביא לי את הלד, אני לא מצלם אותה. אבל אם אני אסכן, זה חייב להיות מתועד. רגע, אני לא רואה מה אני מצלם עכשיו. יאללה. טוב. אני סובב. פעם אחת. סובבי. מה שסובב? כן. עצור! יואו. מה אני אעשה עם מטריה? אתה רואה את המטריה שלי. קיבלתי גם מטריה. אני רוצה כוס קפה חמה, הם לא רוצים להביא. בדיוק דיברתי עליו. אני חייב לעשות. הוא הגיע, ועם הפוף אתה רוצה? לילד, אז יודעת איך זה. שיהיה לילד. הילד שלך עוד לא פגיד שמור. למה להניח אותו, שינוע? לא, זה מסוכן. למה? אמרו לי שזה טוב לו, את האמת. חודשיים. לא, טוב. אוי ואבוי. טוב שאת פה, טוב שאת פה. טוב, אז מסתבר שיש פה גם מלא יוצרים שאני מכירה מפעם. מסתבר שהיא בת 26 כבר. איך הגענו לזה אני לא יודעת. אבל גם יש פה באמת מלא יוצרים שאני לא מכירה. אני גם מלא. יש פה מלא בנים דיפסטרים שבא לי להיות איתם בחבורה. שקלטת? כן, כן. אבל אני לא בגיל. הם כאילו מסתכלות עליי ואומרות לי, אשלי, שהיינו בני 12 הבנות בשכבה היו עוקבים אותה. כן, כן. זהו, זה היה כבר... עכשיו, אם אתם יודעים מי הם, תגידו לי. אלה, הנה אלה שמסתכלים. אלה שמסתכלים, עכשיו קלטו שאני מצלמת אותם. תעשו שלום, הנה, הנה. אם אתם יודעים מי הם, תרשמו לי. דן, תראה איזה חמודות! לא, אמרתי לך. טוב, היה ממש כיף במפגש, הייתה הרצאה כזאת. היה ממש סבבה ופגשתי מלא יוצרים, מלא יוצרים חדשים וראיתי מלא כאלה ישנים. לא, זכיתי במטריה, זהו. יואו, איזה רעש. קיצור, מפה לשם באתי לפגוש אתכם במשחק של מכבי תל אביב נגד בני הרצליה. וואו, היה הפסד קשה היום. היה קשוח. דן לקח את הבנות לאכול ארוחת ערב כי הם לא הספיקו לאכול. אני משתדלת לאכול בריא יותר, אז אני לא רוצה לאכול במסעדות, אז אני אלך הביתה ואני אוכל משהו בבית. בא לי כבר האמת להיכנס למיטה ולעבוד על מיילים וכאלה. לא כזה מאוחר, 9, אז יש עוד זמן לזה. בגלל שהייתי חולה, עכשיו אני אנטיביוטיקה, כמו שאתם יודעים. אז בגלל שאני הייתי חולה, אני נותנת לעצמי ככה עוד יומיים עד שאני אחזור לספורט. כרגע לא התאמנתי שבועיים, אני חושבת, כי באמת לא הרגשתי טוב. אבל אז לפחות מחר אני לא צריכה לקום כל כך מוקדם, כאילו מוקדם רגיל. אז אני אעבוד טיפה במיטה, וזהו, אנחנו ניפגש מחר. ביי. אז היום עבדתי כל היום על המחשב, צילמתי, ערכתי, עשיתי כל מיני דברים שקשורים למותג, מלא מיילים מול איטליה. אני אשתף אתכם שיש שתי תערוכות גדולות שאני מתכוננת לנסוע אליהם, לקדם כמה פרויקטים מול כמה מפעלים שונים באירופה. שהם לא נמצאים באיטליה, אחד בצרפת, אחד בגרמניה, שאני רוצה לראות איך אני יכולה לייצר גם שם. אז נדרשת ממני המון עבודת מחשב כזה, ואז עשיתי את זה. עכשיו היה לי שיעור פסנתר, ועכשיו אני יוצאת למודיעין, לפופ-אפ שלי שנמצא שם, עד ה-28 בפברואר, ובגלל שיש היום, הבנתי שיש היום הפגנות גדולות, אז חוסמים נראה לי את איילון, אז נראה לי הולכת לקחת לי המון זמן להגיע לשם. היום הייתה שביתה במערכת החינוך. איזה כיף! לא עבדתי כל היום, אנחנו היינו בפארק, ואכלנו קאפקייקס, ועשינו קאר וואש, ומה עוד עשינו? וראינו את... עדן. ועכשיו בדיוק התקנו על החלון. יש לנו הרי מתקן שמרזיק את המצלמת ולוג. עכשיו שמתי מתקן שירזיק גם את הטלפון. שאני לא יודעת למה לקח לי 6 שנים לקנות דבר כזה.
תמיד הייתי פשוט הולכת עם הטלפון שלי פה למטה. עכשיו יש מתקנים, האוטו שלי כבר מתחיל להיות מאובזר. האמת שמה שאני ממש רוצה לעשות, את יודעת ליה, יש משהו שאפשר לשים פה, שגם מרזיק פה את המשקפי שמש. רציני לי! אז הם לא נהרסים, כן, אני ממש רוצה להזמין כזה מאמזון. אני רוצה כאילו להפוך את האוטו שלי לקצת יותר... אוטו. מאובזר. כאילו בית שני כזה. בית? אז... ליה, עשי לי פה מיטות. ליה, את יודעת מה החלטתי? אני אספר לך תוך כדי שאני מספרת גם להם. את יודעת מה החלטתי? אני אסביר להם קצת יותר לעומק למה אחרי זה, אבל אני החלטתי שמעכשיו את כל הוולוגים האלה שאנחנו מצלמים, אנחנו נעבור לעשות אותם באנגלית. למה? למה? אז אני אגיד לך למה. נכון, אמא עושה הרבה תוכן שהוא קשור לישראל. נכון, אמא כאילו מאוד אוהבת את ישראל. ואמא תמיד רוצה להראות לעולם שבישראל זה מקום טוב, וכל אלה שכאילו לא אוהבים אותנו, שהם בעצם טועים, ושאין סיבה לא לאהוב את ישראל, נכון? אז החלטתי שדרך ולוגים משפחתיים אפשר להראות לעולם, שאנשים שחיים בישראל הם אנשים כיפים, ושהחיים פה הם כיפים, שהכל פה נורמלי, נכון? אז אי אפשר לעשות את זה עם סרטונים בעברית, כי אז אנשים מהעולם לא מבינים. אבל אם נעשה סרטונים באנגלית... אבל גם אנשים בעולם לא מבינים. את צודקת, לא כולם בעולם מבינים אנגלית, אבל את מסכימה איתי שהרבה אנשים בעולם יודעים אנגלית לעומת עברית? אנחנו מרחב מדינה היחידה שתדעת. אנחנו מה? המדינה היחידה שתדעת עברית. זה נכון, אנחנו המדינה היחידה שמדברים בעברית. את צודקת לגמרי. אז אני חושבת שאנחנו מאוד מגבילים את היכולת שלנו... אנחנו מגבילים. מה זה אומר מגבילים? אנחנו עוצרים מעצמנו... במקום לעשות טוב למדינה שלנו דרך היוטיוב, אנחנו כאילו משאירים את זה רק בתוך גבולות ישראל. ואז ככה, כל מי שכאילו חי בישראל ויודע אנגלית, כי יש הרבה כאלה, הם יוכלו להמשיך לראות את הוולוגים שלנו, וגם נוכל לעשות טוב לעולם בזה שאנחנו נראה לעולם. אבל מה שזה רק באנגלית? בישראל. הוולוגים? לא, אז אם נתחיל לעשות את זה באנגלית, אז אולי אנשים מכל העולם יתחילו לראות. יכול להיות מגניב, נכון? לא רואים אותך, בואי קרוב. אז מה שאני חושבת שאנחנו נעשה, אני חושבת על זה כבר הרבה זמן, ואני חושבת שזה כבר כזה הגיע הזמן לעשות את זה, כי גם כשאני מדברת עם הרבה מהקהל שלי, שאני פוגשת אותם בפופ-אפים, אז הם כאילו אומרים לי שהם פחות מוצאים זמן גם ככה לראות יוטיוב, ושהם פחות מוצאים את הזמן לראות את הוולוגים שלי. אז נראה לי מדי פעם נעשה וולוגים בעברית, אבל נעלה אותם, כאילו את כל התוכן בעברית נעלה לערוץ שלי עם האיפור. יש לך מספור. כן. ואת הערוץ Behind the Backsheez, נשנה אותו שיהיה ערוץ באנגלית. לא, לא Behind the Backsheez זה ערוץ שלך. יש לי Behind the Backsheez ויש לי ערוץ Ashley Waxman Backsheez. שאשלי וקסמן בקשי זה אנגלית? לא, אשלי וקסמן בקשי זה האיפור. תכניס לי את האיפור. אז מה את אומרת? Can we make the switch to English? Maybe. Maybe? I have no idea. I think it's connected to this somehow. Let's just leave it for a second and concentrate and focus. Are we ready to switch Behind the Backsheez to English? And then that way every time we go like abroad. What's abroad? Abroad is חול. Like every time we go away. Everybody knows it. So then we can like make the videos in English. What do you think? It's a good idea, no? Mm-hmm. Let's try it out for a little bit and see how it goes. I can hear Emmanuel screaming. This is like the only place in the world where we can find a quiet spot here in the car.